שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. זה הזמן להתעורר, הבית מתפורר, נצא מהחורים ביחד די להסתתר, תרימו את היד, תפתחו בקר. בוקר טוב לכל המאזינים, תודה שהצטרפתם לנו לעוד תוכנית של ישראל במחאה. כאן אלמוג כהן ולינוי צוברי מגישים, טכנאי השידור שלנו סתיו פלד, הוא מפיק התוכנית רומא ילון. היום נעסוק במחאת העסקים בתקופת הקורונה. לינוי, בוקר טוב, ספרי לנו קצת על המחאה. תודה אלמוג, בוקר טוב לכולם. הקורונה מלווה אותנו כ9 חודשים, כתוצאה מכך נפגעו לא מעט עסקים. מעל ל37,000 עסקים, מתוכם כ1,500 מקומות בילוי שנסגרו, מה שהוביל את ישראל ללא מעט מחאות בנושא. המחאות מנו עשרות אלפי אנשים מאזורים רבים מכל רחבי הארץ, ונרשם כי כמות המפגינים הגדולה ביותר מנתה כ10,000 איש. לאור הנתונים הקשים, נפתח את התוכנית בשיר שעלה לכולנו את המצב רוח, ויזכיר לכולנו את הדברים הישראלים שאנחנו כל כך מתגעגעים אליהם. כמה שהתגעגענו, כמה. התקווה שיש, הכי ישראלי. זה בקיבוץ, זה הכי ישראלי, לילי. פוגים הסימונים, שוקים ללקל, כלילי, לילי. אז בקבטו מספיק, זה הכי ישראלי, שאני. אפתח בנושא שלפי דעתי נוגע בכולנו, והוא עסקים עצמאים הישראלים שנאלצו לסגור בעקבות המגפה. החלטת הממשלה על הליכה לסגר הובילה אמנם לירידה בתחלואה ובאחוזי הידבקות, אך פגע קשות בכלכלה הישראלית ובכלל, בעסקים עצמאים בפרט. אבל לינוי, חשוב להגיד שיש גם עסקים שחיפשו אלטרנטיבות, זה לא כולם החליטו שהם מוותרים, חלק הלכו על דרכים חלופיות, אם זה משלוחים, או מטבח עיוור, או שירותי דיגיטל. הביאו אפילו כאלה שהחליטו שפשוט, אולי זה הזמן לפתוח. אתה צודק, אבל לא כל עסק יכול לפנות לאלטרנטיבה אחרת. ישנם את הספרים, את הקוסמטיקאיות, שאני בטוחה שכל בנות ישראל הסכימו איתי שהם חיוניים. וכמובן, תחום הנופש בארץ, שפיטר והוציא לחל"ת אלפי עובדים. תבין, אנחנו נכנסים לבור כלכלי שלא יהיה לנו פשוט לצאת ממנו. אין תיירות, אין מקומות בילוי, התרבות בארץ לא קיימת כבר כמה חודשים, ולא נשכח את הדור המבוגר שפשוט הולך לבדידות עמוקה. תראי, המצב במדינה בהחלט מאוד מאוד עגום וקשה, אבל אנחנו יכולים לעשות דברים קטנים, לעזור להם, איכשהו לשפר את המצב רוח. אנחנו קונים באתרי קניות בינלאומיים. זה לא הגיוני כל המצב הזה. אנחנו פחות מפרנסים את העסקים הפרטיים שלנו, תוצרת הארץ. בואי נקנה תוצרת הארץ. הנה שיר שאולי טיפה יעלה לי את המצב רוח, יעלה לכולנו. למי שהצטרף אלינו רק עכשיו, תוצרת הארץ של אריק איינשטיין. עורר אהבה וכבוד וחיבה וקנאה לתוצרת הארץ. לחלב, לחצץ, לעוגות, לריבה, לגבינה מתוצרת הארץ. וואי, השיר בהחלט עושה לי חשק לקנות מתוצרת הארץ. האמת שכן, ואני חושב שאנחנו צריכים להקפיד על זה קצת יותר, קצת... לא יודע, אולי להביע ברשתות החברתיות, איכשהו לתמוך קצת, צריכים להרחיב את דעת הקהל בנושא. אני באמת מאמין שאם כל אחד מאיתנו יקפיד לקנות יותר תוצרת הארץ, יותר כחול לבן, זה באמת יעזור לכל העסקים הישראלים, אבל בואי נהיה ריאליים, בימים שלי, בתקופתנו, אנשים קונים, הנה, רק עכשיו סיימנו את הבלק פריידיי, קראתי כתבה, כ-67 מיליון שקלים בכ-3 שעות. זה לא באמת מגפה, בואי נהיה ריאליים. זה גידול של 20% לעומת השנה שעברה, משהו שלא אפייני כלל למדינה במשבר. אני לא חושבת שזה קשור למדינה במשבר. משבר הקורונה פגע בכל מדינות העולם. אני יודעת מאחותי למשל שגרה בוושינגטון, שנפגעה בעצמה לא מעט מהמשבר הקורונה, ששם עסקים פתוחים כרגיל. בתי קפה, ברים, הם פתוחים. אמנם יש להם כאילו סגר עד 6 בערב, אבל העסק עצמו פתוח. ושם אין שום מחאות של עסקים פרטיים. רגע, ואת בעצמך קונה באתרים חיצוניים? לא רק אני, חברות שלי, המשפחה שלי, מי לא קונה באתרים? תראי, לא חסר מדינות שנפגעו. תראי את איטליה למשל, שהתחילה בתור שם נרדף, כינוי למגפה. מספר הנדבקים שם היה בין הגבוהים באירופה, הוא מנה כמעל 1.5 מיליון. ומספר ההרוגים כ52,000. כמובן שהנתונים גדלים בכל יום וזה דברים שמשתנים. אבל גם המצב במשק הכלכלי שם לא טוב. יש שם המון אזורים אדומים, כמו מילאנו למשל. אפשר לראות את זה גם באצטדיוני כדורגל. אין קהל, אין תרבות, אין אווירה. ברומא יש עוצר לילי בין השעות 8 בערב עד 6 בבוקר. המקומות שפתוחים, כמו מסעדות, בתי קפה, מתחת הגבלות ונאלצים לסגור בשעה 6 בערב. אז למרות המצב שלא טוב פה, אנחנו צריכים להיות שמחים שפה זה לא אירופה. עוד יש מקומות בעולם שעוד הרבה יותר קשה להם. של נמאס מתל אביב, את לא רוצה יותר לשמוע שמאל ימין, אז גוטנאכט או וידרזיין.
אין ספק שאין כמו ארץ ישראל, ועם כל הטוב שיש באירופה, יש לנו מדינה אחת ומיוחדת. ועם כל הקושי שיש בתקופה הקשה הזאת, מדינת ישראל חזקה. אנו אזרחים מלוכדים, אז עד שהקורונה תעלה מחיינו, או עד שנמצא חיסון ונוכל לחיות איתה, מה שנותר לכולנו לעשות, ומלבד לקנות תוצרת הארץ וכחול לבן, זה פשוט לחזק מרחוק את בעלי העסקים העצמאיים, זה פשוט לאחל לכולנו המון המון בריאות. מחכים לכם בשידור הבא, שם נמשיך ונדבר דווקא על העסקים שהחליטו לפתוח בתקופת הקורונה. שמחנו להיות איתכם, אלמוג כהן, לינוי צוברי באולפן. מסיימים עוד תוכנית, תודה לכם, בשבוע מקסים, ותזכרו שאין כמו בבית. ומבת ים.